גולן, תקשיב, אני קראתי את העדות שלך, נפלא, טקסט משגע. וכל מה שאנחנו נעשה עכשיו זה פשוט נשחזר את מה שקרה פה בליל אמש, אוקיי? אתה פשוט דבר למצלמה ותאר לנו מה שקרה. אוקיי. תשמע, מה שהיה זה שאני... סליחה, רק אם אתה יכול לדבר לתוך המצלמה. לתוך המיקסכוביולוגי. מה שקרה בלילה זה שאני באתי לפה ב-2 בלילה ולא היה אף אחד, ובאתי לפה בחצר שאנחנו מפגשים פה. היה פה את האופניים של יוסי והוצאתי את הוונטיל והוצאתי ליוסי את כל האוויר מהאופניים. זה מה שהיה. זהו. זה מה שהיה? אוקיי, יפה מאוד. זה מה שהיה, עכשיו אנחנו נעשה את זה כמו שצריך. אני מתכוון, עם יותר דרמה, עם יותר אקשן, עם המון פעילות, אוקיי? יוסי יורד מהמדרגות. שים לב. הוא בא מהחלל ההוא, אוקיי? זה הלוקיישן החדש שלך. יוסי עכשיו יורד מהמדרגות, שים לב, הוא רואה אותך, והוא רואה אותך מוציא את הוונטיל מהאופניים. זאת אומרת, הוא בא ואומר לך, היי, גולן, מה אתה נוגע לי באופניים? מה זאת אומרת שאתה נוגע לי באופניים? טוב מאוד, קדימה, תמשיך. טוב מאוד, קדימה. רגע, הוא יורד, מה... הוא יורד, הוא בא למעלה? למעלה הוא עולה. אז הוא בא ככה, הוא אמר, כמו שאתה טוב אתה. כן, הוא בא, הוא תופס אותי, אומר לי, מה אתה עושה פה? הוא תפס אותי ואמר לי, מה אתה עושה פה? באופניים שלי, זה אופניים שלך, באופניים שלך. אופניים שלך, מי אתה שאתה נוגע לי באופניים? תפסתי את הטרף, אמרתי לו, בוא, קאט.